הגענו היום עד מחברת יד מרדכי כדי לראיין את ניצן ישראלי, המנכ"ל, ואת מנהל המפעל אולג ליאבה בנושא אוטומציה ורובוטיקה בתעשייה. נתחיל עם ניצן, שלום ניצן. אולי תוכל לתת לנו טיפה רקע על הפעילות של מחברת יד מרדכי? בהחלט, החברה בעצם התפתחה במהלך עשורים רבים בשלושה שלבים, כאשר השלב הראשון, מחברת החקלאית של הקיבוץ, שהוקמה, נוסדה עוד ב-1936, הלכה והתפתחה עם השנים ונעשתה מהמובילות בשוק הדבש בישראל, עם תוצרים כמובן. לפני כ-35 שנה הקיבוץ הקים חברה שמתמחה בייצור מוצרי דבש ודבורה, כוורת, פיתוח מוצרים, שיווק ומכירות. ולפני כ-19 שנה יצרנו את השותפות עם קבוצת שראוס כדי להמשיך ולצמוח לא רק בעולם הדבש, אלא בקטגוריות נוספות. היום החברה מונה 10 קטגוריות בשוק המזון. החוט המקשר ביניהם הוא מוצרים שמאפשרים לצרכן את טעמי הטבע במיטבו, והעשרה קולינרית אצלו במטבח ובבישול הביתי. הקטגוריות, לא אמנה את כולם, אבל כמובן דבש, שמן זית, קונפיטור, צילן, מייפל, מיץ לימון, רטבים לבישול, רטבים לעגבניות ועוד. אוקיי. איך בעצם עובדת שותפות בין קיבוץ לקבוצת שטראוס? שאלה טובה מאוד. בעצם זה שתי ישויות שונות, אבל הזמן עשה את שלו, ובעצם אני חושב שהמפתח לכל הדבר, מעבר לרצון ליצור את השותפות של כל צד, הוא אמון מלא, ועבודה בפתיחות ושקיפות. ואז גם אם יש מחלוקות והן לא רבות, אז יודעים לפתור אותן ביחד. בעצם החברה עובדת תחת דירקטוריון, חברה עצמאית, חברת בת בקבוצת שטראוס. הדירקטוריון כמובן מאשר מהלכים ותהליכים אסטרטגיים, וכל שנה כמובן את התקציב ותוכניות העבודה שמשרתות את התקציב. אנחנו כחברה בתוך שטראוס עובדים בתוך השגרות הרגילות של שטראוס ישראל, נשענים כמובן על יחידות המטה והידע שיש שם, חטיבת המחירות, הלוגיסטיקה וכך הלאה. המפעל נמצא בקיבוץ יד מרדכי, והשם שואב את קורו מיד מרדכי, מהשורשים ומהערכים של המקום. תעשייה, קורונה, איך בעצם מחברת יד מרדכי התמודדה עם הבעיה, עם הקשיים שנבעו מנושא של האירוע הקורונה, גם בנושא של ייצור וגם בנושא של חומרי גלם? 2020, שנת הקורונה כפי שהיא נקראת, אתגר מטורף, אתגר מאוד שמתח אותנו לאזורי ניהול אחרים, יכולת לעבוד בסביבה משתנה ואי ודאות קבועה הייתי אומר. אז דבר ראשון, במעגל העבודה והאנשים היינו צריכים בעצם את החברה לעבוד בשני מעגלים. המעגל שעובד מהבית, זר לנו וחדש לנו, אנחנו לא חברת הייטק, ולהסתגל לדבר הזה, ומעבר לתפוקות של האנשים, לדעת להקשיב לכל אחד, והתא המשפחתי שלו עם השונות, והיא רבה מאוד, ולאפשר לאנשים את ההתמודדות הזאת, יחד כמובן עם מה שאנחנו רוצים לעשות בחברה ויעדיה. והמעגל של המפעל, שבא כל בוקר ועבד אמנם, אבל בהנחיות החדשות של הקורונה, עם קפסולות כמובן, וזה שינוי מאוד מאוד מהותי. ובתוך זה ליצור משני המעגלים האלה חברה אחת שעובדת ביחד ומביאה את התפוקות ואת מה שמצופה ממנה. בהיבט של הביקושים, נוצרו באמת ביקושים הרבה יותר גבוהים בשוק המזון בכלל וגם למוצרים ולקטגוריות שלנו. לא סוד הוא שכל מדינת ישראל הייתה במדינת ישראל, הטיסות נפסקו, הבילויים נפסקו, בתי המלון נסגרו, ההסעדה מחוץ לבית, ובעצם התא המשפחתי אוכל בביתו את כל ארוחותיו ומחפש את הגיוון ואת ההעשרה, ואז אולי גם מודעות יותר גבוהה לאיכות המזון ולבריאותו, טבעותו. אז הביקושים גדלים ואנחנו כחברה צריכים להיערך לזה, ובאמת מחומרי הגלם דרך חומרי האריזה והמוצרים שאנחנו מספקים, זאת הייתה אחת המשימות המורכבות בתוך, שוב, שני מעגלי העבודה הללו, ולשמחתי הצלחנו בזה.
טוב, נבוא לנושא תוכנית ההשקעות, לשמה אנחנו באנו, בנושא של רובוטיקה ואוטומציה. מה בעצם הקשיים והאתגרים שעמדו בפני חברת יד מרדכי בשנת 2018, שהביאו אותו בעצם לצאת לתוכנית השקעות נרחבת להשקעה באוטומציה וברובוטיקה? אני אמנה שלושה דברים שהיו נכונים ל-2018. ראשית, כפי שציינתי, החברה היא בצמיחה מתמדת ועם תוכניות צמיחה מואצת, ולכן צריך שהמפעל ידע לרוץ אחרי היעדים של החברה. הדבר השני, שחלק מהציוד ישן, פחות עונה לצורך של הקדמה הזאת ושל תפוקות יותר גבוהות, יחד עם יעילות, ואז לפעמים זה עלויות ההחזקה, טיפול, תקלות, סטאפים שהם יותר ארוכים, וזה הדבר השני. והדבר השלישי זה ההון האנושי. האנשים שעובדים במפעל, בעיקר ברצפת הייצור, מאוד קשה לתגבר בעיקר לקראת הפיקים בעובדים זמניים. זה נכון בכל מדינת ישראל, בעולם התעשייה. הקושי בגיוס עובדים כללי ובפרט בתקופת הקורונה. זה מה שאתה אומר, מביא לאוטומציה. אז אני אומר שזה התחיל עוד לפני הקורונה, זה הואץ בקורונה סביב כל נושא החל"ת שדובר עליו וההתנהלות שלו. ובתוך זה אנחנו באמת מבינים שאנחנו צריכים להסתמך על צוות יותר קבוע, יותר מקצועי, שיודע להתמודד עם הרובוטיקה והאוטומציה הזאת, אבל פחות להישען על עובדים זמניים שמאוד קשה לגייס. נושא של מענקים של משרד הכלכלה בנושא התוכנית, איזה פקטור זה היה לו בעצם בהחלטה שלכם להיכנס לתוכנית, הנושא של האפשרות לקבל מענקים? פקטור משמעותי. זה בא גם בטיימינג. בזמן שאנחנו מתכננים את ההשקעות היותר גדולות ובאמת להיכנס לאוטומציה ורובוטיקה, הגיעה התוכנית הזאת של משרד הכלכלה, שמאפשרת 20% מענק בכל תנאי לצורך העניין, ועוד 10% כאשר עומדים ביעדי ההתייעלות, בתוך זמן קצוב כמובן, וזה מאוד מאוד עזר לקבלת ההחלטה שלנו כהנהלת חברה ושל דירקטוריון החברה. מה הצפי שבעצם ההשקעות האלה יביאו אתכם בשנים הקרובות? דבר ראשון, הגדלת הפריון, בדיוק כפי שכתוב בתוכנית, של גידול בפריון של 30%, וזה משמעותי. היכולת להמשיך באמת לצמוח ולתמוך במחירות שהולכות וגדלות, וגם בגמישות מהירות התגובה, כי הרבה פעמים או שהשוק מבקש דברים אחרים מעבר לתוכנית הסדורה, או שאנחנו יוזמים מהלכים, זה אמור לתמוך גם בחדשנות, ומן הסתם, כמו שאמרנו, בנושא כוח האדם המקצועי, ופחות להישען על עובדים זמניים, שזה באמת נעשה משימה בלתי אפשרית כמעט. מבט לעתיד. מה אתה צופה בעצם התוכנית ברגע שגמרתם את ההטמעה, היא תביא את המפעל, ואיך בעצם הוא יוכל להתמודד אם יהיו בעתיד אירועים כמו קורונה, האם הוא יוכל להתמודד טוב יותר בעקבות ההשקעות? התשובה היא כן, כי בעצם הקורונה יצרה, לא יודע מה יהיה האירוע הבא, גידול מאוד דרמטי בביקושים, ותגובה יותר מהירה שנדרשת לאירועים משתנים. אני חושב שככל שהמפעל נשען על יותר רובוטיקה ואוטומציה ועם ידע של אנשים בהפעלה שלו ופחות שוב להישען על תוספת אנשים זמניים, אז יכולת התגובה שלנו לאירועים משתנים, קטנים כגדולים כאחד, היא הרבה הרבה יותר גבוהה. עכשיו הוא עלק מספר שאלות אליך. האם תוכל להסביר בעצם על הציוד החדש שהגיע, מה הוא בעצם, מה הוא מכיל, ובעצם מה הוא בא להחליף בציוד הקודם? אוקיי, דני. הציוד החדש שנרכש הוא בעיקר מיועד לקצוות הקו, ששם יש את כל הכוח אדם, את רוב הכוח אדם מרוכז באמת בקצוות הקווים, ששם יש גם הזנה ידנית וגם פריקה ידנית, והציוד החדש נרכש, הוא באמת מיועד לקצוות האלה כדי להוריד גם את כוח אדם שמאוד מאוד קשה לנו בגיוש שלו בשנים האחרונות, וגם כמובן מביא המון המון התייעלות, כי שם רוב העבודה ידנית נעשית. איזה סוג ציוד בעצם מדובר? מדובר במזינים של הבקבוקים אוטומטיים שהיינו מזינים, העובדים היו
מזינים את זה ידני, והיום יש מכונה שמזינה, וגם בפריקה, גם האריזה הופכת להיות אוטומטית, שלא צריך, שהעובד לא צריך לארוז משהו ידני, אלא המכונה אורזת, וגולת הכותרת זה באמת את כל המערך רובוטי שממשטח את כל הקווים, כל הקצוות הקווים, כל הקרטונים שמגיעים ארוזים כבר בסוף הקו, הרובוטים ממשטחים את זה, וזה באמת הוריד גם את באמת עבודה ידנית, ובעיקר עומס על העובדים ועבודה קשה בלהרים קרטונים ולמשטח, והיום זה נעשה אוטומטי. בעצם עברתם מקו שהיה בעיקר עתיר כוח אדם, לקו שהיום עובד עם אוטומציה, רובוטיקה, ללא או בכמות כוח אדם קטנה הרבה יותר? אכן כך, אנחנו באמת, הקווים שלנו היום הם באמת מקצה לקצה, הם פול אוטומטיים, מינימום נגיעה של העובדים, כמובן שהעובדים עדיין נמצאים בקווים, אבל זה יותר לבקרות בתהליך, יותר בבדיקות, כי ברגע שהקו הופך לאוטומטי מלא, אז יש אתגרים נוספים שנוצרים לנו, כי כבר לא רואים הדפסה כל צנצנת ולא רואים כל זה, ולכן יש יותר בקרות, וכמובן גם אתגר הבא זה הציוד המתוחכם. האנשים שהיו על הקו זה כבר לא אותם אנשים, אנשים צריכים להבין איך מפעילים רובוטים, איך הרובוטים עובדים, ולכן מיומנות העובדים השתנתה. תאר לי קצת את התהליך של הקליטה, מה היו הקשיים להטמעה, ומה התהליך שעברתם בעצם לעבור מקו ידני לקו אוטומטי? ההטמעה, אנחנו עדיין בשלבי ההטמעה, וזה כנראה ייקח עוד קצת זמן. בעיקר, עוד פעם, אנחנו בתוכנית אב באמת התעסקנו בקצוות הקו, וחשבנו ששם תבוא הקושי המרכזי, ושמפעילים קווים מחדש, במיקום חדש, במקומות החדשים, אז פתאום אתה מגלה שהקווים שאתה מכיר אותם עובד שנים איתם, והיינו מאוד בטוחים בהם, גם הם מתחילים לעבוד טיפה אחרת, וצריך לבנות מחדש ולתכנן אותם. אז איך התמודדתם עם הנושא הזה? התמודדנו, קודם כל, בתוך המפעל, כל התשומת לב הניהולי היה מפוקס על הדבר הזה, גם הפעלנו משמרות כדי לעמוד בביקושים, גם שנת קורונה לא עזרה לנו מאוד בלקדם את הפרויקט, אלא להפך, הביאה לנו אתגרים נוספים. התהליך עצמו, איך השתלב עם הקורונה, איך הצלחתם לעמוד גם באירוע וגם לספק וגם לקלוט? אנחנו כעיקרון על תוכנית אב כבר עובדים קרוב לשנתיים, ותכננו באמת כל שנת 2020, לפחות 8-9 חודשים הראשונים, לבנות מלאי שיעזור לנו לעבור את התקופה של השבתה. אבל שנת קורונה הביאה איתה הרבה מאוד ביקושים, וקפסולות, עבודה בקפסולות, ובידודים אינסופיים שחווינו פה במפעל, וזה גרם להמון המון קשיים בדרך. לפני סיום, שאלה אחרונה אליך, ניצן. מה התכנון בעצם במחברת יד מרדכי לעתיד? כפי שהחברה צמחה באמת בעשורים האחרונים וגם בעשור האחרון וגם בחמש שנים האחרונות בצמיחה מתמדת, גם בקטגוריות הבסיס וגם דרך כניסה לקטגוריות חדשות, התכנון קדימה הוא כמובן המשך צמיחה, זה צמיחה מואצת אפילו, וחלקה דרך כניסה לעוד קטגוריות. ואם אחת מקטגוריות שנבחר להיכנס אליהן יהיה יתרון יחסי לייצרה במפעל ביד מרדכי, אז זה בהחלט יקרה, ואז השקעות נוספות בציוד, התאמה של מבנה ככל שצריך, ואם יש צורך גם בנייה של מבנה חדש, יש פה את המקום, יש פה את היכולת, באמת הכיוון קדימה הוא חיובי וטוב. תודה רבה לאולג וניצן על השיחה המרתקת. מכאן נעבור לרעיון שלי באולפן עם שלומי אטיאס, מנהל רשות ההשקעות במשרד הכלכלה. תודה.